חבר'ה, עוצרים פה, שנייה. מכירים את התנזיה? שימו לב, אתם שמתם לב לעיצוב המקסים הזה המיוחד, ממלוקי. חבר'ה, תסתכלו, תרימו את הראש. מה זה הדבר הזה? זה דבר שהוא מומחה, שהוא בדיוק ספציאליטה לתקופה ממלוקית. אף אחד לא עשה את זה. זה נקרא לטיפי אבן. ויש מקומות שאתה רואה את זה גם ורוד, לבן. פשוט יופי של דבר. עכשיו, אם אתם ממשיכים ישר, אתם מגיעים לאחד השערים שישר מול כיפת הסלע. למוסלמים יכולים להיכנס כל הזמן. אנחנו כיהודים,